את הים. החיים הם בדיוק כמו הים הזה. לפעמים הם רגועים, ולפעמים הם סוערים. אבל מה אם הייתי אומרת לכם שהגלים האלה שמגיעים אלינו לחיים, הם לא כאן כדי להיות נגדכם, הם כאן כדי ללמד אותנו משהו. כמו שהים לא מפסיק לזוז, כך גם החיים. אם אנחנו נילחם בגלים, אנחנו נאבד את האנרגיה שלנו. אבל אם נלמד לזרום עם הגלים, נוכל לצמוח ונוכל לרכוב מעליהם. במקום לפחד מהסערות, אני סומכת על עצמי שתמיד אני אמצא את הדרך. כי בדיוק כמו הים הזה, גם אני אינסופית.